שלום, אני סאלה סילבר. היום אני אראה לכם איך קודחים חור עגול עם מחרטה. זו המחרטה, זה המתקן שאיתו אני חותך חור עגול. מה שאני עשיתי, דבר ראשון, קדחתי כאן חור כדי להכניס את המידה שלי. אני עכשיו מרכיב אותו על ה... אני עושה חור בערך במידה של 8 סנטימטר. זו המחרטה, אני מכניס אותה למקום שלה. אני מתחיל עם חור מאוד, עם חריטה קלה כדי לא לשרוף את המקדח. נחבר את זה לתקרה. חורף לאט לאט ומעמיק לאט לאט את המקדח. עכשיו אני מוריד את המקדח התוצאה, גלגל יפה. אני התכוונתי לעשות את זה 8.5 סנטימטר, קיבלתי 8.5 סנטימטר. כמו כן, גם קיבלנו פה חור יפה. תודה, לפעם הבאה.